Zumba Babu. TV. TV. רימון, המיץ הטבעי, הכי, הכי טבעי. בא לי להחליף, בא לי לשנות, הראש שלי מלא, מלא רעיונות. אני רוצה הכל, אני רוצה הרבה יותר, כזאת הארוחה אסור לי לוותר. ריהוטים 96 ריהוטים 96, תערוכת רהיטי ישראל, התערוכה שאסור לכם להחמיץ. ריהוטים 96. 7-16 באוקטובר, גני התערוכה, תל אביב. למברג'ק, ללכת עם הטבע. אפולו 13, we are go for launch. אפולו 13, מיליון דברים יכלו לקרות. אחד קרה. Houston, we have a problem. Tom Hanks, בדרמה עוצרת נשימה, אפולו 13, עכשיו בבתי הקולנוע. עשרות אלפי צרכנים נבונים בישראל כבר חייגו לביטוח ישיר וחסכו מאות שקלים בביטוח רכב או דירה. אם נתוניך המתאימים, תוכל לחסוך עד 20% ויותר בביטוח רכבך ועד 40% בביטוח דירתך. עבור לביטוח ישיר, חייג 565-4040. ביטוח ישיר שלום. חייג ישיר, קבל מחיר. 565-4040. הים, המסיבות, החברים, החופש. את לא הולכת להפסיד את כל הכיף הזה. עכשיו את יכולה לעשות הכל. בניגוד לתחבושות, טמפון אובי סופג את המחזור בתוך גופך. לא רואים, לא מרגישים. ברור שעם טמפוני אובי תרגישי יותר נקייה ובטוחה. תאחד, ליפטון. הלנטיס של מזדה היא מכונית בטיחותית באופן יוצא דופן. כי בנוסף למערכות כמו קריות אוויר ו-ABS, ללנטיס מבנה ייחודי המבטיח הסתה של עוצמת התנגשות חזיתית מסביב לתא הנוסעים. ולא דרכו. לנטיס של מזדה, גם בכל הנוגע לבטיחות, לא חסכנו דבר. עולים ללנטיס של מזדה. מקפיא אושן, מותאם במיוחד לארצות חמות, חסכוני וידידותי לסביבה. אושן, פשוט מושלם. הכדור הכחול חוזר. ריקולה. ריקולה, סוכריית צמחים שוויצרית לרענון הפה והנשימה. ריקולה, רעננות מהטבע. קטשופ, שומנים, שום לכלוך לא יעמוד מול פיניש אולטרה. אפילו אם הכלים המלוכלכים יעמדו מספר ימים, פיניש אולטרה מרוכז דיו לנקות אותם בחצי מכמות האבקה הרגילה. הודות לסופר קלינרס שבתוכו, הכלים יוצאים מבריקים יותר. פיניש אולטרה, שום לכלוך לא קשה לו. ריהוטים 96, תערוכת רהיטי ישראל, התערוכה שאסור לכם להחמיץ. ריהוטים 96. 7-16 באוקטובר, גני התערוכה, תל אביב. למברג'ק, ללכת עם הטבע. שומרת הזורע, רק רהיטים טובים. כשמדובר באופנה איטלקית, אף אחד לא מוריד יותר מאיתנו. רשת המשביר, מחסני אופנה. תל אביב מול הסינרמה, תל חנן וחדש בצומת בילו. בדי טור, מדבר ללב. מדבר לגוף. One day I'll fly away. מדבר לנשמה. מדיה דיירקט מביאה לכם את אוסף שירי הנשמה המרגשים ביותר. עם ג'יימס בראון, אריתה פרנקלין, שרדי, ג'ון ארמיטרידינג ועוד רבים ומרגשים. בדי טוב, לא ניתן להשגה בחנויות. תלצלו עכשיו למדיה דיירקט, 03-63-88-994. הכדור הכחול חוזר.
מסע מרתק ללב יערות הגשם של אקוודור. 40 יום עם דן דן בולוטין ועם המרפים האינדיאנים האחרונים בג'ונגל. יערות הגשם, שישי בשעה 6, ערוץ 2, תל עד. צבדינה מערכת, והפעם מיסטר נייס גיא, הלו הוא יוני להב. שליש, מיץ, מיש, מיש, מפושטה. צבדינה מערכת, שישי, 7:25, ערוץ 2, תל עד. טרוריסטים השתלטו על שדה תעופה. Every goddamn system's dead. ברוס וויליס שם והוא נלחם, ועוד איך נלחם. The same shit happened to the same guy twice. אך מתברר שהטרוריסטים הם לא האויבים היחידים שלו. This is just the beginning. ברוס וויליס גדול מתמיד, במת לחיות 2, שישי 7:45, סינמה 2, תל אביב.